ערב טוב לכולם, אנחנו ממשיכים בסדרה של פרקי אבות. גם היום אולי יש לי תקווה לסיים את זה, אם לא אז בפעם הבאה כמעט בטוח שכן. אנחנו בפרק 50 משנה ט"ז, משנה 16. סיימנו בשבוע שעבר על ארבעה מידות ביושבים לפני החכמים, כאלה שבאים ללמוד מה כל אחד קולט, מה הוא פולט. היום אנחנו מדברים באחד המשניות המפורסמות של פרקי אבות. המשנה הזאת היא מלמדת אותנו הרבה על החיים. שמעתם אותה בטוח כבר בעבר: כל אהבה שהיא תלויה בדבר, בטל דבר בטלה אהבה, ושאינה תלויה בדבר אינה בטלה לעולם. בואו נחזור על מה שאמרנו. כל אהבה שהיא תלויה בדבר, יש לפעמים אנשים שמתקשרים אחד עם השני על מה שקוראים בימינו אינטרס. בימינו זה נקרא ככה: אבא של העשיר, יש לה מכונית יפה, יש לה גוף יפה, עיניים יפות, אני יודע, היא מפורסמת, היא מנחה בטלוויזיה, היא שחקנית, הוא אבא שלו ככה ויש לו ככה. זה בדרך כלל היום מה שמקשר בין האנשים. מה הבעיה בדברים האלו? כיוון שהקשר ביניהם נוצר על אינטרס משותף, כל אחד היה לו איזה אינטרס בדבר, ביום שיהיה בטל הדבר, מיד הקשר, האהבה הזאת, במקרה שלהם זה אף פעם לא היה, ותכף אני אסביר את ההבדל בין אהבה לתאווה, אבל הקשר הזה שנוצר ביניהם מיד מתבטל. ניתן כמה דוגמאות מהחיים. אדם מכיר בחורה, בימינו יותר מתלהבים מהחיצוניות. כשקונים מכונית, הדבר הכי חשוב, לפני שבודקים את המנוע ואת כל השאר האביזרים, זה הצורה החיצונית, הצבע, הסריטות, אין מכות, עושה רושם, מושך את העין, משכנע את רוב האנשים לקנות. אחרי זה כמובן בודקים את הדברים הפנימיים, אבל ככה זה האדם היום בימינו. החיצוני מאוד מאוד חשוב לו, שריטה קטנה הוא לא מוכן כבר לקנות. למה? זה כבר לא עושה רושם כמו שהוא קיווה. אותו דבר ביחסים, בחור מכיר בחורה, וצערנו ברוב המקרים הדבר שהכי חשוב לו זה המראה החיצוני, ועל זה רוב השידוכים היום מתבססים. לצערנו זה כבר חלחל מאוד מאוד אפילו חזק בעולם הדתי, שהיום כבר בחורי ישיבות, כאלה שאתה מצפה מהם קצת ליותר רמה, הם גם כן כבר מדברים ככה: תן לי לוק, זה הכי חשוב. מה הדבר השני במעלה, אחרי שרואים את המראה החיצוני? זה הכסף. שני דברים, זה הקריטריונים היום: מראה חיצוני וכסף. אם יש לך אחד מהם או את שניהם, הסתדרת. אם אין לך את שניהם, כל השאר כבר לא משנה בימינו. יש לך מידות נפלאות, אתה אדם כישרוני, אתה אדם חכם, יש לך נפש נפלאה, כל מיני, אף פעם לא רבת, אין לך אויבים, אתה אהוב בכל מקום. כל הדברים האלה איבדו את הערך שלהם בדורנו. פעם אלו הדברים היחידים שעניינו את האנשים. כולם ידעו שהפרנסה זה אך ורק מהקדוש ברוך הוא, לכן זה לא משנה מה יש לו היום, זה לא בטוח שיהיה לו את זה בעוד שנה. ואם השם רוצה שיהיה לנו פה רווח, אז בתוך דקה, אם הוא רוצה, נתעשר. אין לה הקדוש ברוך הוא מניעות. היום רמת האמונה של האנשים מאוד מאוד נמוכה, לכן אנשים רוצים ביטחונות. הידרדרנו עד כדי כך שהיום שמגיעים לשידוחים, ההורים כבר עושים הסכמים עם עורכי דין: אתה תיתן ככה ואני אתן ככה. הנה זה גם כן דוגמה מהחיים. זה למשל, מה זה היה עכשיו? ניסיון לעשות רושם על איזה בחורה, כנראה יושבת במושב האחורי. בכל מקרה, ככה זה המציאות היום, הכל בלוף, הכל מזויף, הכל רושם חיצוני. אז המשנה הזאת היא כבר הסבירה לנו מה היה התוצאות של כל אותם, השלכות של כל אותם דברים. אז למשל, אדם הכיר בחורה רזה, צעירה, אור חלק, היא סך הכל בת 20, אז היא במיטב שנותיה. עברו כמה שנים, לידה שניים, היא כבר לא נראית כמו באותו יום שהוא התקשר איתה. בטל הדבר, בטלה אהבה. אין כבר את הגוף הזה שהוא נמשך אליו בהתחלה, התאבט, השמינה 10-20 קילו, זה כבר לא מה שהיה. האור כבר לא חלה כמו שהיה, הורמונים, לידה, כל מיני דברים. בטלה לדבר, בטלה אהבה. אז מה קורה בבית? מגיע האדם הביתה,
למה המרה קר? למה הצעצועים זרוקים בחדר? למה לא שילמת ביל? כמה פעמים צריך להגיד לך? למה לפני 5 שנים הוא לא התנהג ככה? כי לפני 5 שנים עוד לא בטל הדבר. עכשיו שבטל הדבר, כל דבר קטן נהפך לפרויקט. למה עשית ככה ולמה עשית ככה ולמה את נודניקית ונמאס לי ומה ובואי נתגרש והמרק לא טעים והאוכל לא טעים ולמה אין מלח ולמה חסר תבלינים, כל זה סתם תירוצים. אין לו כבר חשק להיות איתה, לכן כל מה שהיא לא תעשה, לכל דבר יהיה לו תלונה. למה? בטל הדבר, בטלה אהבה. אין אהבה, זה סתם רומייד. תגר עם רומייד, רומייד רבים ביניהם. למה ככה? אמרתי לך, תנקה, אל תעשה רעש. כל דבר מפריע, כי אין אהבה. זה סתם אינטרס. אותו דבר ככה, לכן רוב הזוגות לצערנו, הגענו למצב שתוך 4 שנים 70% מהזוגות מתגרשים. הסיבה לזה, כי הכל היה מבוסס על קשר שקרי. ביהדות יש דבר מאוד מעניין. אנחנו הדת היחידה, העם היחיד שקיבלנו ספר שנכתב בשפה אורגינלית של בורא עולם. כל הספרים שנכתבו זה על ידי שפה שאנשים המציאו. למשל אנגלית, ישבו אנשים ופיתחו שפה. זה לא יום יומיים, זה תהליך של כמה דורות. כל אחד המציא עוד מילה ועוד מילה והמציאו דקדוק, ולכן יש בזה הרבה פגמים. יש הרבה פעמים שאתה רואה שאין היגיון, השיטה לא עובדת. אז ממציאים מילה חדשה, משנים את הדקדוק. אצלנו זה שפה על אנושית, שפה אלוקית. זה שבראת העולם, בראת העולם בעברית. מה שקוראים היום עברית זה בעצם לשון הקודש. העברית של היום היא עברית מזויפת. היא עברית שירבבו בה פרסית ואנגלית וטורקית וערבית וכל מיני שפות וערמית. זה מעורבב הרבה הרבה שפות שהתהוו לעברית המודרנית. אבל בלשון הקודש, מה שהתורה קוראת, השפה האורגינלית של התורה, זה נקרא לשון הקודש. העולם נברא בלשון הקודש. שבורא עולם רצה שיהיה אור, אז הוא אמר והיה אור. בדיוק כמו שאמרתי עכשיו, הוא לא אמר it should be light, הוא אמר והיה אור. עכשיו השפה הזאת היא שפת קודש. בשפה הזאת ראינו שני מילים דומות מאוד. מה הם שתי המילים האלו? אהבה ותאהבה. כמעט נשמע אותו דבר, מרגיש בדיוק אותו דבר, פלא פלאים. אהבה של אדם לאישה ותאהבה של אדם לאישה, אי אפשר להבדיל בין הרגשה. רק מה? הבורא עולם כבר רמז לך בשפה מה ההבדל ביניהם. שאהבה מתחילה באלף, שזה האות הכי חשובה, האות הראשונה באלף בית, ותאהבה מתחיל בתף, האחרונה. ההבדל ביניהם, מבחינת הרגשה אין הבדל. מבחינת אמת, זה שמיים וארץ, מן הקצה אל הקצה. עכשיו, רוב הנישואים של כמעט כל הזוגות בעולם הזה, מה שנקרא חילוני היום, הכל מבוסס על תאווה. כמעט ואין שם אף פעם אהבה אמיתית. כי האהבה בין שני אנשים זה קשר בין הנשמות. וברגע שאדם מכיר בחורה אך ורק על המראה החיצוני שלה ועל כמה כסף יש לה או לאבא שלה וכל מיני דברים, איך היא מקובלת בחברה וכהנה וכהנה, ממילא הדברים האלה אף פעם לא גרמו קשר בין הנשמות, זה רק נוחיות, זה אינטרס, זה נוח לי, זה כבוד, זה תאוות החומר, זה תאוות המין, זה כל מיני ריגושים למיניהם. אבל הריגושים האלה, כל זה תאוות אך ורק, כמו שיש תאווה לאוכל, גם אדם שאוכל הוא מאוד נהנה. רואים היום על ילדים, אתה מציע להם פיצה, הם כמעט מתעלפים מרוב התרגשות. אתה נותן להם קולה? וואו, תראה את הילדים, איך הם מוכנים למות בשביל כוס קולה. למה? אז תאווה חזקה מאוד אוכל. אז כמו שיש תאוות אוכל, יש תאוות נשים. יש כל מיני סוגים תאוות. התאוות האלה, כשאדם נמשך עליהם, כשהוא עושה אותם, זה נראה לו מתוק מאוד. אבל אחר כך למתיקות הזאת יש תוצאות ערות גורל. כיוון שאנחנו רואים שכמעט כל היחסים האלה סופם להתבטל. אז החז"ל באו ואמרו לנו כאן משנה מפורשת, כל אהבה שהיא תלויה בדבר, אם בטל הדבר, בטל אהבה. הלך הכסף של אבא שלה, או שלא נותנים מן הכסף, מה אני עושה איתה בכלל? כן? הלך הגוף, מה יש בינינו? אין שום קשר. את בהיריון? לא הכרתי אותך ככה. הולך לבגוד. מה המציאות הזאת? כל עוד יש לי את מה שהיה ביום הראשון, יש קשר. ברגע שזה יתעוות, נגמר הכל. כל אחד מתחיל לחפש משהו חדש. אבל אם היה קשר בין הנשמות, זה כבר לא משנה, ישמינה,
ויש לה פצעים, והיא לא מרגישה טוב, וככה, והאור הזדקן, כל הדברים האלה הם לא כל כך בעלי משמעות, כבר איבדו הרבה מהמשמעות, כיוון שהקשר האמיתי, שאדם יודע שאשתו בוכה, הלב שלו נצוות, שאשתו כואב לה הרגל, גם הרגל שלו כואבת, שאשתו צריכה עזרה, הוא מרגיש שהוא צריך עזרה, כל האשתו שמחה, הוא שמח, הוא מוכן לתת את שלו לאשתו, למה? מה זה אשתי? אשתי זה החצי השני שלי. זה כמו שאחד אדם ירצה להניש את עצמו, אז יד אחת רבה עם היד השנייה. מה זה? כשניהם זה אני, מה אני נלחם עם עצמי? אבל ברגע שזה הכל דברים שתלויים בדבר, בטל הדבר, בטל הקשר. אחר כך המשנה מתחילה, ממשיכה ואומרת, כל מחלוקת שהיא לשם שמיים, יש הרבה סוגי מחלוקות בין אנשים, ויכוחים, מריבות, כל אחד אומר את הדעה שלו. רוב המחלוקות שהיום יש בעולם, בין בעל לאישה, בין אבא לילדים, בין שכנים, בין שותפים, בין הורים, בין פאדר אין לו, חמיב, חמתו, כל הדברים האלה, רוב הוויכוחים, מה המניע שלהם? גאווה. רוב הוויכוחים נובעים ממידות רעות שיש לאדם. גאווה, כעס, קנאה, צרות עין, כל מיני תאוות מסוימות. כיוון שהאדם לא משיג את רצונו, נכנס בו זעם והוא מתווכח. או תשומת לב. הרבה פעמים אנשים מתווכחים עם מרצים בהרצאות, לא בגלל שהם לא מסכימים איתם. בתוך תוכם יודעים, המרצה הזה לא צודק, סופר צודק. אז למה הוא מתווכח רבע שעה? כדי לקבל מהקהל את תשומת לב שאף פעם הוא לא קיבל בחייו. כי ההורים שלו לא היה להם זמן בשבילו, והוא גדל עזוב ולא קיבל תשומת לב בחברה. אז יש לו בעיה פסיכולוגית, הוא כל הזמן רוצה להתבלט, אז הוא מתחיל ללבוש בגדים של קושים, ועושה כל מיני תספורות מוזרות, ואחר כך איזה קעקוע שכולם ישאלו למה, וכל מקום שהוא הולך הוא עושה הרבה רעש, עד כדי כך שהיום אנחנו רואים לפעמים שאנחנו מדברים לקהלים מסוימים, מבלי לנקוט בשמות, קהל מסוים, עדות מסוימות, יש מקומות מסוימים שיוצא לי להיות, ששם כבר ברור שיותר מחצי מהקהל לא בא לשמוע הרצאה, אלא בא להרצות. יש לך בעיה, כי ברגע שאתה פותח להם פתח, הוא משתלט על כל הערב, הוא מחפש את תשומת לב שחסר לו. עכשיו, כל המחלוקות היום כמעט, זה הכל על שקר. זה לא שבאמת אכפת לו מה אתה עושה. סתם יש לו איזה משהו אישי נגדך, אז הוא מתווכח. גנבת לו את התהילה, אז הוא מתווכח. עשית ביזנס כמו שלו, אז הוא מתחיל לרחל עליך, לדבר לשון הרע. תפסת איזה בחורה שהוא רצה לשידוך, אז הוא שונא אותך 20 שנה. ההורים של אשתו לא נתנו לו מספיק כסף לחתונה, אז הוא שונא אותם 20 שנה. שום דבר לא מבוסס על האמת. אז באה המשנה ולמדת יסוד חשוב. אם אתה בא להתווכח לשם שמיים, מה זה לשם שמיים? לאמת של בורא עולם. למשל, ראית עיוות הדין, אז מחית, צעקת, למה מרמים פה? למה גונבים? אבל אם התווכחת בגלל שיש לך משהו אישי עם בעל החנות, זה לא נקרא מחלוקת לשם שמיים. הרבה פעמים גם בין החכמים יש מחלוקות שהן לא לשם שמיים. למשל, אני רוצה להראות לקהל שאני יותר חכם מהרב הזה. לכן, כל מה שהוא יגיד, אני כבר אמצא איך לנגח אותו. או, לפעמים זה הפוך, לפעמים באמת זה בכלל לא זה. כל הוויכוח הוא רק לחקר האמת. זה מה שמעניין אותו. אם הוויכוח הוא לשם שמיים, לעשות את רצון השם, לתקן עיוותים, לתקן עוול, אז יש במחלוקת הזאת ברכה סופה להתקיים. זאת אומרת, מה שבאמת רצית, בסוף תראה את התוצאות של הוויכוח הזה. לא בהכרח שזה יהיה מיד, סופה להתקיים. עוד 10 שנים, 20 שנה, כל דבר בעיתו בזמנו. אבל מה שזרעת, אתה עתיד לקצור פירות. ואם המחלוקת אינה לשם שמיים, אין סופה להתקיים. המשנה מביאה שני דוגמאות. מה המחלוקת שנקרא לשם שמיים? מחלוקת בין הלל ושמי. כמעט הרגו אחד את השני. מתווכחים, ויכוחים, ויכוחים עקובים מדם. שנים על כל סוגיה וסוגיה. בסוף צד אחד נכנע לשני. אתם צודקים. הלכה כמותכם. ולעומת זאת מחלוקת לא לשם שמיים, קורח ועדתו. קורח מארגן 250 רבנים, נשיאי העדה, בא להתווכח נגד משה רבנו. אף על פי שבורא עולם מינה את משה רבנו למלך של עם ישראל, הנציג הבלתי מעורר, קורח חורה לו. אני לא פחות חכם, אני לא פחות יפה, אני לא פחות מיוחס, אני יותר עשיר. מה פתאום שהוא יהיה המלך? מי הוא בכלל? הוא מגמגם. אני יותר מוצלח ממנו. מה קרה שהוא לקח את כל המשרות? הוא ואח שלו,
הם שולטים פה על כל העם, המשפחה שלו לוויים, המשפחה של אחיו כהנים, מה אנחנו פחות? מתחיל ויכוח, אשתו מחממת אותו, מה היה חסר לו? הרי כיבדו אותו לא פחות ממשה. הוא היה אחד האנשים הכי חשובים בעם ישראל. כיוון שהיה אחד או שניים מעליו, סופו שהוא נקבר חי באדמה ולא נשאר ממנו כלום. אז מחלוקת כזאת אין סופה להתקיים. למה? כל היה גאווה וקנאה וכבוד ובוז. דברים האלה זה רק אחיזת עיניים. זה נראה לפעמים שאתה מצליח, אחרי כמה שנים הקדוש ברוך הוא החליט, זהו, עד כאן השקר יימשך, ברגע אחד הכל מתמוטט. כך היה עם ממלכת רוסיה, כל המדינה הזאת, כל הקומוניזם שלהם היה שקר אחד גדול, 70 שנה, ברגע אחד, בין לילה הכל התמוטט כמו מגדל קלפים. ככה היה השקר של אמריקה, אוטוטו, לפני שתרגישו כאן הכל התמוטט לאפס. אני לא יודע אם אתם מודעים מה קורה פה עכשיו, אבל אני כבר בהרצאות שלי לפחות שנה, שנה וחצי, כבר אמרתי זה וזה מוקלט באתרי אינטרנט, אמרתי לאנשים שצריכים כבר להתחיל להתכונן למשבר שהולך להיות פה, והפעם זה יהיה כזה משבר שכבר אי אפשר יהיה לצאת ממנו. מה אני מתכוון? אני, לא שאני איזה נביא או שאני יודע דברים שאחרים לא יודעים, פשוט מאוד עיינתי טוב מה קורה פה במדינה הזאת, וראיתי דבר מאוד מעניין. כל הכלכלה, כל הכסף, כל מה שקורה פה, הכל אחיזת עיניים. הכל רמאות אחת גדולה, אם זה מתחיל מהבורסה והבנקים והממשלה והצבא וכל מה שקורה כאן, הכל מבוסס על שקר. סופו של השקר להתמוטט. מה אני מתכוון? יום אחד החליטו, מורידים כאן את הריבית. אנשים חגגו 6-7 שנים, לוקחים כספים, הלוואות, משכנתה ראשונה, first mortgage, second mortgage, car lease, עוד car lease, השקעה פה, קונים, הכל עולה. למה? קל לקבל כסף. רק שכחו שכסף גם צריכים להחזיר איזה יום. וגם שכחו שהריבית שאתה מקבל היום, 1%, 2%, בעוד כמה שנים זה יהיה 7%, 8%, 9% ו-10%, פי 10. והרי ההכנסה שלך היא כך וכך, לא תרוויח פי 10, לא יהיה לך לשלם. לא לקחו בחשבון את מחירי הדלק והאנרגיה שעלו פי 10 מלפני כמה שנים. היום אתה משלם פי 5, לפעמים פי 10 על החשבונות חשמל ועל הגז. אנשים מרוויחים פה סכום מסוים. אין להם כסף להחזיר עכשיו פי 3 ריבית לבנק, ואין להם כסף לשלם $1,000 בחודש חשבון חשמל. מיד הבנתי. ברגע שדבר קטן פה ישתנה, הוא משתנה לכולם בבת אחת. זה לא שאחד נפגע והשני לא. רק העשירים הגדולים ביותר יהיה להם אוויר לנשום. זה חשבתי עד לא מזמן. עכשיו כבר הגעתי למסקנה שבקרוב מאוד כל המיליארדרים באמריקה יישארו רעבים ללחם. איך הגעתי למסקנה הזאת? פשוט מאוד. העשירים, איפה הכספים שלהם מושקעים? בריל אסטייט, בניינים, נדלן. נדלן יקרוס פה לאפס, כיוון שכל בן אדם שני לא משלם את המשכנתה. יהיו לך אלפים של אלפים של בניינים ובתים למכירה ואין קונה, שכולם עומדים בתור כדי למכור ואין קונים. מה קורה למחירים? המחירים יורדים ויורדים ויורדים, עד שבסוף יהיה יותר זול לקנות בניין מאשר לבנות בניין. מה שעולה לבנות חדש יעלה יותר מאשר לקנות אחד מוכן. אנשים יבנו ויפסידו על הבנייה. כבר זה קורה עכשיו. לס וגאס מוצפת בעשרות אלפי דירות, אין קונים. מיאמי, הבנקים הפסיקו לתת כסף, הבניינים עומדים חצי בנויים, נטושים, עם השלד. עשרות של בניינים, אחד ליד השני, הבנק הבין, אם לא נפסיק לתת להם את הכסף לבנייה, נפסיד כאן ביליון דולר על הבניין הזה. הפסיקו לתת. כל אמריקה, חוץ מעוד כמה מקומות בודדים, ניו יורק זה עוד המקום שבינתיים האחרון ברשימה מהנפגעים. אבל גם כאן כבר מתחילים להרגיש את זה. כל המקומות באמריקה בסכנת התמוטטות. עכשיו בואו אני אסביר לכם מה קורה פה. יש כאן באמריקה יותר מ-1,000 בנקים. חוץ מבנק אחד, שזה צ'ייס, ג'י-פי מורגן, חוץ מהבנק הזה, כל הבנקים בסכנת התמוטטות כל רגע. כל יום שעובר והם לא פשטו רגל זה נס. למה? אנשים לא משלמים להם. לא משלמים להם את המשכנתאות, והם צריכים לשלם ריביות לכל מיני משקיעים שהשקיעו אצלהם כסף. ולא רק זה, הכי גרוע, כל הנכסים שהם קיבלו כערבון, הכל היה בלון.
אתה לקחת משכנתה, הם חשבו שהבית שלך שווה מיליון דולר, אז נתנו לך 800 אלף כנגד. פתאום התברר שהמיליון שווה רק 600. הם כבר מופסדים 20-30%. ועד שהם יוציאו אותך מהבית, יש כאן תור של שנתיים בבתי המשפט. כי יש כל כך הרבה פושטי רגל, אף אחד לא משלם את המשכנתה. עורכי דין ושנתיים של המתנה יעלה להם עוד 200 אלף דולר. וזה לאלפים של אלפים של אלפים של לקוחות. הם לא יכולים לעמוד בזה. ביום שישי האחרון, שני הבנקים הכי גדולים אולי בעולם, והכי גדולים, בעוד 10 דקות, עוד 10 דקות, אמריקה הייתה מתמוטטת בצורה רשמית. זהו, היו מודים בחדשות, זה הסוף של אמריקה. עוד 10 דקות, אם לא היה הולך שר האוצר בחדשות, באמצע היום, ביום שישי בערך בצהריים, ואומר, רבותיי, לא להיבהל, הממשלה תומכת בשני הבנקים האלה עד הסוף, לא תיתן להם ליפול. אם הוא לא היה אומר את זה, בעוד 10 דקות הבנקים האלה היו יורדים לאפס. כמה הם היו שווים לפני שנה? כמה? טריליונים של דולרים, לא ביליונים, טריליונים. מה זה טריליון? 1,000 ביליון. טריליונים של דולרים הם היו שווים. כמה הם שווים היום? כמעט כלום. ייתכן שיש להם יותר חובות מזכויות. עכשיו שימו לב, אם שני הבנקים האלה מתמוטטים, כל המשכנתאות של כל אמריקה וכספים של כל הבנקים בעולם מושקעים בשני בנקים האלה. אם הם מתמוטטים, שימו לב מה קורה, כל הבנקים באירופה אחד אחרי השני יפשטו רגל כל שעה. תשמע, הכל מתמוטט פה, סיטי בנק, וואקוביה, כל יום שעובר אתה יכול לשמוע, וושינגטון מיוטשואל פשטו רגל, למחרת וואקוביה. עכשיו מה יקרה? העשירים עושים עסקאות בביזנס. יש להם עכשיו איזה בניין שהם מכרו, קיבלו צ'ק 50 מיליון דולר. מפקידים אותו בוואקוביה בנק, בוושינגטון מיוטשואל, בסיטי בנק. מחר הוא בא, פתאום הוא שומע בחדשות, הבנק אין לו כסף לשלם, פשט רגל. מה החוק? הבנקים משלמים עד 100 אלף דולר ללקוח, וזה לא הם, זה הממשלה. ואם הממשלה פתאום תקבל כל יום בנק חדש שפושט רגל, מאיפה הם יביאו כסף של כולם? הם לא ישלמו גם את המאה אלף האלה, לא יהיה להם מאיפה. אז מה יקרה? וגם אם ישלמו, מי יודע כמה שנים זה ייקח? מה יקרה? שאדם עבד 20, 30, 50 שנה, חסך עשרות מיליוני דולרים, שם את זה בפנשן פלן, בסידיז, בכל מיני קרנות, ברגע אחד הכל הולך לעזאזל, הכל נמחק. זה מה שנקרא גוג ומגוג. מפה מתחילה המלחמה. פה כבר אנשים לא יהיה להם טעם לחיות. אי אפשר לשלם על כלום. בן אדם רוצה להגיע לעבודה היום, הדלק והטולים והלן שהוא צריך לאכול, זה בערך מה שהוא ירוויח כל היום. הכבישים ריקים. מעולם לא היה לי מה שקורה עכשיו. אף פעם לא קרה שאני מגיע בראש אוור, סבות 6-7 לכיוון העיר, ואני מגיע לטולים והכל ריק. מכונית שניים בקושי עומדות בתור. אף פעם זה לא היה. 14 שנה אני נוסע, תמיד היה תור של 20 דקות, 30 דקות, רק להגיע לאזורים של הטולים, כל ריק. ריק, הכבישים ריקים. אין לאנשים כסף לדלק, אין לאנשים כסף לאוכל. ושזה קורה, הדבר הראשון שקורה ליהודים, הם השעיר לעזאזל. כבר עכשיו שרפו שני בתי כנסת במיאמי, כן, מצלבים, מציירים צלבי קרס בכל מיני מקומות, תלו בגרייטנק בבית הכנסת של הרב אדרת צלב, שמו לו צלב על הדלת שם, בגרייטנק, עיר שכמעט כולה יהודים. ואצלנו במונסי כבר צועקים במכוניות מוות ליהודים, נוסעים וצועקים ובורחים. והדבר האחרון ששמעתי, שבפטמרק, שזה בלב מונסי, ברחוב הראשי, כבר אומרים ליהודים, למה אתם באים לקנות פה? יש לכם את הסופרמרקט שלכם? ככה אומרים את זה. עכשיו, בימים האחרונים. למה? כשהגוי אין לו מה לאכול, הדבר הראשון שהוא עושה הוא בודק למי כן יש מה לאכול. זה טבעי, זה טבע בני האדם. בני האדם הם מטבעם קנאים, כמעט כולם. ושהוא רואה שאין לו מה לאכול, אז הוא מתחיל לעשות חשבון. מי הבוס שלי? יהודי. מי העורך דין שרוצה להוציא אותי מהדירה? יהודי. מי השופט שנתן לי עוד שבוע לעזוב את הדירה? יהודי. מי הרופא ששואב ממני את כל הכספים שלי על כל ביקור? יהודי. מי המחליט פה את כל ההחלטות בעירייה? יהודי. מי? כל מקום שאני הולך יהודי, מה הולך פה? מי הראש של זה, הראש של זה, הראש של זה, מה הולך? ככה התחילה השואה. צ'יק צ'ק זה קורה.
ברגע שיקומו כמה אמיצים ראשונים ויעשו איזו הפגנה שניים, כולם יקומו. לא רוצים אתכם פה. Leave, go back to Israel. ככה זה יהיה. עכשיו תדעו עוד דבר. הבנקים של ישראל הם גם כן מושקעים יותר משליש מהכסף שלהם בשני בנקים האלה שאמרתי. אם הבנקים האלה נופלים, הראשון שהולך זה בנק דיסקונט, אחר כך היחיד שאולי ישרוד זה בנק הפועלים, גם כן לא בטוח, אולי היחיד שישרוד. וגם כן, כל העולם יהיה מושפע מזה. אתם יודעים מה יקרה? כל יום בנק חדש יבוא ויגיד, אין לנו לתת את הכסף. אין. אנחנו לא מקבלים על המורגג'ס כסף. אנחנו הפסדנו את כל ההשקעות שלנו בבנקים האלה, נגמר. מאיפה אמריקה תביא את הכסף? אמריקה מפסידה 10 ביליון דולר כל חודש בעיראק. ואז כל הצרות האלה, מה הצרה העיקרית? איראן. צוחקים לכל העולם בפנים. מי יודע, אין להם כבר איזה כמה פצצות מוכנות. לא ייתכן שהם כאלה שעננים, אם אין להם כלום, מאיפה בא הביטחון שלהם? כנראה שהם כבר מוכנים טוב טוב. רבותיי, אין מנוס, זהו זה. הקדוש ברוך הוא אמר לנו בתורה שאלו הסימנים שיהיו לפני ביאת משיח, ובסופו של דבר מה המשורה התחתונה, את זה צריכים לזכור. ואין לנו על מי לסמוך אלא אך ורק על אבינו שבשמיים. תזכרו את המילים שלי, אתם תראו את זה עוד בדור הזה, בחייכם, שהשעננים הכי גדולים, כל הראשי ממשלה והשרי ביטחון והטייסים וראשי הצבא והפוליטיקאים למיניהם וראשי המשק, כל אלה שמזלזלים בתורה ומתביישים להגיד בעזרת השם בטלוויזיה, האנשים האלה עוד יעמדו על הברכיים ויצרכו לשמיים, אבינו שבשמיים, אבינו מלכנו תושיינו. כך כתוב בנבואות. שלא יהיה לאף אחד ספק, ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד. אחרי שיראו מה שיקרה במלחמה האחרונה, אנשים כבר לא ישאלו, יש השם, התורה אמת, תוכיח, מי אמר, מישהו חזר משם, כולם כבר יבינו. זה מה שאנחנו אומרים בתפילה כל יום, זה נבואה. ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד. נחזור לעניין. המשנה הבאה, אז סיכמנו, כל מחלוקת שהיא לשם שמיים, יש בה ברכה, היא תתקיים בסוף. מחלוקת שאינה לשם שמיים, זה רק אחיזת עיניים, גם שהצד השקרי נראה מנצח, סופו לשלם, מה שנקרא בריבית דריבית, על כל מה שהוא עושה. כל המזכה את הרבים, אין חטא בעל ידו. שמעתם פעם את המשפט הזה? יהודי שבזכותו יהודים אחרים עושים מצוות, יש לו כמה מעלות. בואו נדבר על זה כמה שניות. הדבר הראשון שצריכים לדעת, אני מתחיל מהזוהר. בזוהר כתוב שיהודי שמזכה יהודים אחרים לעשות מצוות, להתקרב לתורה, להתקרב לאבינו שבשמיים, ויש כאלה ברוך השם הרבה בדור שלנו, שיש מחלקה מיוחדת בשמיים, בעולם הבא, מה שאנחנו קוראים עולם הבא, ששמור אך ורק לאנשים האלה. במחלקה הזאת, במדור הזה, אפילו צדיקים גמורים לא יכולים להיכנס. יש לנו ברוך השם צדיקים בדור הזה שעוסקים בתורה, במצוות, בגמילות חסדים, עושים כל מיני דברים יפים, לומדים בעיקר הרבה תורה, יש להם מידות טובות, אין להם אויבים, לא מדברים לשון הרע, צדיקים. אבל אין להם כל כך כישרון או רצון ללכת ולנדוד ממקום למקום ולהתעסק עם הציבור ולקרוא להם ולדרוש להם ולהביא להם תפילין וכל מיני דברים שאחרים כן עושים. אלה יש להם את הגן עדן שלהם, אבל יש מדור שהם לא יכולים להיכנס אליו. רק מי שעסק בזיכוי הרבים, שם יש מחלקה מיוחדת בשביל אותם אנשים, וזה המדרגה הכי גבוהה שיש בעולם הבא, זיכוי הרבים. למה? כי מי שמזכה את הרבים, זו ההוכחה הכי חזקה שהוא באמת אוהב את הקדוש ברוך הוא. אני לא מדבר על אלה שעושים את זה בשביל כספים ותרומות ודברים כאלה, אלה לא יהיה להם שום דבר מזה. אני מדבר על אלה שעושים במה שבוער להם, שיהודי רחוק, אפשר לקרב אותו, אפשר להזמין אותו לשבת, אפשר לעודד אותו, אפשר להוציא אותו מהמשבר שלו, אפשר להראות לו את האמת, אפשר לתת לו דיסקים, כן? מכל הלב, בכל מחיר, בכל מצב, בכל שעה, הוא כל הזמן שעבד את עצמו למשימה הזאת. מה הוא מראה בזה? שאכפת לו ריבורי עולם. למה? כל היהודים בנים אתם להשם אלוקיכם. שברוך הוא הציר שעם ישראל הם בנים שלו, זאת אומרת כל עם ישראל אחים, כל ישראל ערבים זה לזה. לכן אם יהודי הוא אגואיסט,
אכפת לו רק מעצמו, במקרה הטוב מהילדים שלו, ולא אכפת לו מאף יהודי אחר. במילים אחרות, הוא מראה לקדוש ברוך הוא, כל מה שאני עושה, אני עושה למעני. אני לא אכפת לי ממך. זה שאתה סובל, שאתה רואה את בניך האחרים משוטטים בהודו ובתאילנד ובניו יורק ובכל מיני מקומות, ואין להם אלוה ואין להם שום דין ושום דיין, והם חיים כמו גויים גמורים, זה לא מזיז לי. העיקר אני בסדר, אני בא לבית הכנסת, אני יושב לומד תורה, אני מניח תפילין, אני שומר שבת, אני אין לי גיהנום, אני מציל את עצמי, לא מגיע לי עונש, עשיתי מה שציווית עליי. רק הוא שוכח פרט אחד חשוב מאוד. בתורה כתוב, הוכח תוכיח את עמיתך ולא תישא עליו חטא, ולא תישא עליו חטא, שלא, כדי שלא תישא עליו חטא. מה זה כדי שלא תישא עליו חטא? שהחטא שלו לא ייכנס אצלך בתיקייה, כל אדם יש לו תיק בשמיים. שהיהודי עושה לידך עבירה או מעבר לכביש, או בן דוד או אבא או חבר או שכן, כן? עושה עבירה ואתה מתעלם, זה לא מזיז לך, ויש לך את הכלים לתת לו קלטת, ספר, להזמין אותו לשבת, לדבר איתו במדרגות איזה כמה דגות, תלפן אליו איזה פעם פעמיים בשבוע, משתדל, כאילו שיתנו לך מיליון דולר אם תחזיר אותו בתשובה. היית משתדל מאוד, לא? שכר בשמיים הרבה יותר מכסף, כן? זה אנשים לא מבינים. הזוהר אומר שאם בני אדם היו רצים אחרי אדם 70 שנה והצליחו אחד להשיב בתשובה, כבר היה שווה להם כל העולם הזה. זה הישג אדיר. כל החיים האלה, אפילו שחיו באיסורים ובדיכאונות ובעיות ופשיטות רגל וגירושין ומה לא, החזירו יהודי אחד בתשובה, כבר היה שווה להם כל החיים האלה, רק על מה שהם ירוויחו מהיהודי הזה, מבחינת המצוות שלו, של בניו, נכדיו וכו'. לכן צריכים לדעת, המצווה הזאת היא המצווה הכי משתלמת, זה ההשקעה הכי טובה שיש ביהדות. אף פעם בעולם לא היה דור שאפשר להשקיע איזה דולר וחצי מחיר של פיצה ולהחזיר יהודים בתשובה ולקרב אותם לעשות עוד ועוד מצוות בהשקעה שהיא כמעט אפסית, במחיר של בקבוק מים. אף פעם לא היה כזה דבר. מתי היה כזו הזדמנות שאדם ייתן 100 דולר ומה 100 דולר יהיה 50 יהודים שומרי שבת? איפה היה לנו כזאת הזדמנות? באיזה דור היה כזה דבר? אם פעם רצית להחזיר יהודי בתשובה, היית צריך 10 שנים לעמול כדי למצוא אותו, כדי להגיע אליו. איזה כלים היה לנו? יש לנו את הטכנולוגיה של היום, יש לנו, אז היה אינטרנט שהיית יכול לעשות הרצאה, להכניס אותה בתור anytime.com או בכל מיני אתרים אחרים, ו-15,000 איש יראו את ההרצאה הזאת ומתוכם איזה שליש יתקרבו להשם. איפה היה כזאת הזדמנות? זה הקדוש ברוך הוא ברחמיו הרבים נותן לנו הזדמנויות היום להגביר את הזכויות שלנו. רק אנשים חיים בחושך, לא מבינים איזה הזדמנות יש להם היום. כל אחד עסוק בשטויות שלו. מי שכבר יש לו כסף, מה הוא כבר עושה עם הכסף שלו? תבדוק אחד אחד, אחרי שתעשה ועדת חקירה, תראה מה העשירים היהודים עושים עם הכסף שלהם, 1,000 שנה תבכה, לא ייגמר לך הצער. שתראה מה עושים. רושמים צ'ק ל-United Negro Fund, 105 מיליון דולר. רושם צ'ק 100 מיליון דולר ל-NYU Hospital. כדי לרפות את הקושים, כדי שיבואו לשחוט אותנו בעוד חודשיים. שיהיה להם כוח, כן? מי שילם את זה? יהודי. איזה מדען אחד. תורם כסף, אני לא רוצה להזכיר עוד מקומות של שמות, כי חלקם ככה הם כבר יותר מוסדות יהודים, אבל השם מרחם, לאן הולך הכספים האלה? שבפועל, המקומות שבאמת צריכים את זה, לא מקבלים את זה. למה? או בורות, או שאין זכות, אחד מהשניים. בכל אופן, אז דבר אחד, לפי הקבלה, לפי הזוהר, אין קץ לסחרו של אחד שמזכה אחרים. גם הגמרא, גם התורה, כולם דיברו על הדבר הזה. התורה אומרת מפורש, הוכח תוכיח את עמיתך. אתה חייב לתת לו תוכחה, לקרב אותו, להחזיר אותו בתשובה, לזעזע לו את הנשמה, להעיר אותו. בכל דרך שהיא, לתת לו חומר לקריאה, חומר לשמיעה. בכל דרך שהיא. למה? כי אם לא, אתה השם בחטאים שלו. דבר נורא. עכשיו אפשר גם להבין למה עשרות אלפי רבנים וצדיקים נכנסו לתנור בדיוק שנייה אחרי שהכניסו את הרשעים. הרי בשואה לא מתו רק רשעים, מתו גם הרבה צדיקים. לא רק מי שחילל שבת וגנב ואנס ונהיה גוי והתחתן עם גויה נכנס לתנור. השכן שלו הרב עם הפאות והזקן הכניסו אותו לאותו תנור. איך זה יכול להיות? מה קרה?
התשובה, אחד התשובות, יש לזה הרבה הסברים, וגם אף אחד לא יכול במילא להסביר בדורנו את הסוד הזה שנקרא השואה, שאי אפשר בכלל להתחיל להבין אותו, אבל דבר אחד אפשר בוודאי להבין. תורה כבר אמרה, אתה צדיק והיהודים מסביבך רשעים, חוטאים, ואתה מתעלם מהם, ואתה לא זועק ברחובות, ואתה לא עושה רעש, ואתה לא עושה כנסים והרצאות ורץ ונותן להם מה שצריך לתת להם כדי להעיר אותם, והם ממשיכים לדרדר ואין שום דבר, אתה כמותם. מה אכפת לי שאתה שומר? מה אתה עושה עליי רושם? לא אכפת לך מהאחים שלך, סימן שאתה לא אוהב אותי. אם היית אוהב אותי, היית עושה הכל למען אחיך. יש לך את הכסף, היה להם, הרבה מהם היה להם את הכסף ואת הכישרון. תאמינו לי, אם הייתם יודעים איזה רבנים מתו, אם היום, חלק מהם, אם היית שם אותם פה, היית מביא 20 רבנים הכי מפורסמים בעולם, אחד מאלה שנרצחו בשואה, על המשקל מבחינת קדושה וחוכמה, עולה על כולם. והכניסו אותו לתנור, בלי רחמים. למה? למה? ייתכן, עוד פעם, ייתכן שאחת הסיבות לצערנו הרב, שלא עשינו מספיק כדי להעיר את אחינו. ואותו דבר כיום באמריקה. יש לך פה יהודים, יש להם הון של כסף, אז הם תורמים לבתי כנסת, תורמים לישיבות. אתה בא אליהם, פלוני אלמוני, צריכים 5,000 דולר כדי לעשות 4,000 דיסקים. 4,000 דיסקים, ניכנס ל-4,000 בתים חילוניים, נעיר אותם, זה 3.5 שעות חומר, אנשים יראו את זה, יתעלפו, לא יאמינו שהתורה היא תורה, הם לא מבינים שהתורה היא תורת אמת. רוב החילונים חוטאים מחוסר ידע, לא מרשעות, פשוט חוסר ידע. אין להם בחלום שלהם בכלל איזה הווה אמינה שבאמת יש סיכוי שהתורה היא משמיים. הם בטוחים שהרבנים הפרימיטיביים למיניהם ימציאו את זה וכתבו כל מיני דברים ומקופים את דעתם על העם. מה הראיה? אין חכם כבעל ניסיון. אני יש לי ניסיון, אני 14 שנה נפגש איתם. אני רואה אותם לפני ההרצאה ואחרי ההרצאה. לפני ההרצאה הם אנטי, הם סונים, הם רותנים, הם מתלוננים, הם לא מעוניינים, עושים טובה שמוכנים לשמוע. שעתיים, שלוש אחרי, כאילו החלפת לו את הנשמה. פתאום הוא בא, לוחץ לך את היד, אפשר לקבל כרטיס שלך, יש לך קצת דיסקים, חומר, איפה אני יכול לראות עוד הרצאות, מתי ההרצאה הבאה? הוא כבר בפנים, הרצאה אחת. זה מה שיש היום. ואנשים שמתעלמים, הם נותנים בסוף את הדין. יבוא לקדוש ברוך הוא, מה אתה רוצה? שמרתי מצוות. את המצווה הכי חשובה מבחינתי לא שמרת. מה היא? התעלמת מאחיך, שכחת שכתבתי בתורה, כל ישראל ערבים זה לזה. אתה ערב, שאתה חתמת ערבות, מה עושים לך? אתה השם. אבל זה לא אני גרתי בבית, זה בית של פלוני. אבל אתה ערב, חתמת ערבות, בישראל מי שחותם ערבות גמר את החיים שלו אם הוא לא משלם. גמר, לא עוזבים אותו. רוטפים אחריו את המכונת כביסה, לוקחים ממנו הכל, את הספה, את השטיח, הוא מגיע כל שבוע, שבועיים, עושים לו ביקור, מנקים לו את כל הבית. היה לי דודה מסכנה, ברוך השם, שתאריך ימים, כבר מכונת כביסה לא יכלה לקנות. כל פעם שקנתה איזה מכונת כביסה ששווה 1,000 שקל, מיד היום באים ולוקחים לה איזה. למה בעלה חתם לאחיו ערבות? 20 שנה לא יכלה, היא הייתה צריכה לעשות כביסה ביד. למה? אין טעם, עוד שבוע, ויקחו את המכונה. לא מבטרים. הקדוש ברוך הוא, ברוך השם, הוא רחמן, הוא פתח לנו פתח לתשובה, הוא מוכן כן לוותר. אבל בשביל שהוא יוותר, קודם כל אנחנו צריכים לעשות תשובה אמיתית. כל המזכה את הרבים אין חטא בא על ידו. מה זאת אומרת? מסייעים לו שינצל מחטאים. מה הזכות שלו? למה לא מסייעים יותר מיהודים אחרים שהם יכולים כן ליפול בחטא ויותר קשה להם, אבל הוא יש לו עזרה ושמירה משמיים? למה? כיוון שהקדוש ברוך הוא חס על כבוד התורה, ומי שמלמד תורה יהודים אחרים, מי שמחזיר אותם בתשובה, מי שעושה כל מיני דברים למען הציבור, הוא הופך להיות אדם מפורסם. אנשים מכירים אותו ואנשים מצביעים עליו ולוקחים ממנו דוגמה. אם האדם הזה יעשה חטאים, מה רואים בסוף? שהוא ילך לגיהנום, ואלה שהוא יחזיר בתשובה, התלמידים שלו ילכו לגן עדן. מה יגידו העולם? תראה את זה, התלמיד עלה על רבו, התלמיד הלך לגן עדן והרב שלו הלך לגיהנום. לכן הקדוש ברוך הוא מסייע לאדם סיוע מיוחד כדי שיהיה לו כוח להינצל מכל מיני עבירות. נגיד הזמינו אותו לאיזה מקום, קרתה איזה תקלה, למה? באותו מקום לא ניקו את החסות, היה 1,000,000 תולעים באותו יום.
אז הוא לא מבין למה. תקלה, פנצ'ר. האחרים לא היה להם פנצ'ר. הם הלכו לחתונה ולעשו את התולעים כל הלילה. אבל הוא ניצל. כל מיני דברים כאלה. הוא ניצל מכל מיני מקומות. הוא ניצל מלהגיע למקום שהיה שם איזה בושה גדולה, איזה חילול השם. למה? כיוון שהוא מזכה את הרבים. יש עוד נקודה חשובה בזיכוי הרבים. לפעמים האדם נגזר עליו למות. ראש השנה, המקטרק בשמיים אומרים, האדם הזה גמר את הסיפור. גמרנו, הוא פגע באנשים, נכון, הוא מזכה הרבה את הרבים, הוא תורם לישיבות, לבתי כנסת, אבל העבירות שהוא עשה, הקדישו את השאה. בשמיים, הקדוש ברוך הוא חייב להסכים, הם צודקים, המקטרק צודק, המלאך המקטרק צודק. יש דבר אחד שמציל באופן פלאי, פלא פלאים. הקדוש ברוך הוא מוצא לאדם הזה פתח תמיד. מה הוא אומר? הוא עצמו מגיע לו למות, אתם צודקים, נגמר הסיפור שלו. אבל 50 איש תלויים בו, הוא מלמד אותם כל יום תורה, הוא מזכה הרבים, תראו, הוא נוסע, מלמד שיעור ראשון, שיעור שני, הוא יושב בישיבה, הוא מלמד אחרים. האחרים אין לו כרגע מחליף בשבילם, אין מחליף לאדם הזה כרגע. אני משאיר אותו עוד שנה בחיים עד שנמצא לו מחליף. אין מישהו בשיעור קומה שיכול ללמד, או הציבור אוהב אותו, התלמידים מתקדמים ממנו. אני משאיר אותו בחיים לצורך הציבור. הוא עוזר רופא חשוב, הוא עוזר לחולים, הוא מרפא אותם, החולים תלויים בו, הוא מקבל עוד חיים. הוא תורם כספים לכל מיני יתומים, לאלמנות, הוא כבר מזמן היה צריך למות. עוד 20, עוד 30 שנה הוא חי, כיוון שהקדוש ברוך הוא לפני שלוקח אדם מהעולם, הוא מסתכל בכל אלה שקשורים בו, אם זה אשתו, הילדים שלו, ההורים שלו, נכדים שלו, השכנים, החברים הקרובים, הרב שלו, התלמידים שלו, כל מי שמסביב, ואפילו אם אחד מהם לא מגיע לו שיסתלק ממנו אדם יקר, בזכות אותו אחד הוא נשאר לחיות. עד כדי כך הקדוש ברוך הוא בודק את כל הפסיביליטיז, כל האפשרויות. אולי יש לו איזה נכד שעכשיו יהיה לו משבר מזה ולא מגיע לו, הקדוש ברוך הוא אומר תעכב אותו, עוד לא הגיע הזמן. למה? יהודי חף מפשע יסבול. ככה זה עובד. בבית משפט לא אכפת להם, ילדים, אישה, מה אומרים לנאשם? היית צריך לחשוב על הילדים שלך קודם, השופט אומר, מצטער, מה, יש לי 7 ילדים, תרחמו עליהם. למה לא חשבת על זה שעשית את העבירות? שופט לא יכול לוותר לך בגלל שיש לך ילדים. אם ככה אף אחד לא יענש פה. אצל הקדוש ברוך הוא הכל נלקח בחשבון. כל המזכה את הרבים אין חטא בעל ידו, וכל המחטיא את הרבים בר מינן, לא עלינו, אחד שהוא חוטא ומחטיא גם אחרים. מי נקרא מחטיא אחרים? כל המחטיא את הרבים אין מספיקים בידו לעשות תשובה. עד שהוא כבר בא יום אחד מתחרט ורוצה לחזור בתשובה, הקדוש ברוך הוא אומר לו, חביבי, אתה תצטרך להזיע ולהזיע הרבה כדי לזכות לחזור בתשובה, כדי שאני אמחל לך. למה אתה צריך להזיע הרבה וחברך יחסית בקלות חזר? כיוון שחברך חטא רק לעצמו, כל מה שהוא צריך זה לתקן את החטאים האישיים שלו, אבל אתה פגעת באלפי אנשים. איפה תמצא את כל אותם האנשים שהחטאת אותם כדי לבקש מהם מחילה? אתה בכלל לא יודע מי הם. לדוגמה, בוא ניתן כמה דוגמאות קלאסיים של מחטיאי הרבים בדורנו. מחטיאי הרבים, הפוליטיקאים השמאלניים שיושבים בכנסת. אף אחד לא גרם לעם ישראל לעולם בהיסטוריה נזק יותר מהם. מאז קום המדינה ועד היום, אף אויב, אף אימפריה, אף צורר של מדינת היהודים לא גרם ליהדות ולתורה יותר נזק מהשמאלנים שיושבים בכנסת. הם גורמים את הנזק הכי גדול שיש. הם נלחמים נגד היהדות, הם מקרו את התורה מבתי הספר, הם בעד הכנסת נצרות בכל בית ספר, הם בעד חזיר, הם בעד עבודה בשבת, הם נלחמים שכן יהיה חילול שבת, הם בעד לעשות הכל נגד התורה. לצערנו, בחלק מהמקרים הם גם הצליחו, והנזקים שהם עשו עד היום אנחנו משלמים את המחיר. הנזק הכי גדול שהם גרמו לנו זה שהם הביאו כמעט 1,000,000 גויים למדינה ב-15 שנה האחרונים, והגויים האלה הולידו ילדים שיש להם מבטא ישראלי, צבר, וקיבלו שמות של יהודים, והם מזרע עמלק. אלה שבאו מרוסיה זה העמלק הגרמנים, הצרפתים, הרוסים, זה העמלק. אלה צאצאי עשיו. ואלה בגנים שלהם, התורה אומרת, עשיו שונא ליעקב, והם הצאצאים של עשיו.
הם בטבע שלהם נאצים, שונאי יהודים, בטבע שלהם. אפילו הם לא מבינים למה, הוא רואה יהודי, הוא מקבל בחילה. עוד לפני שהוא מבין למה, כבר יש לו שנאה אליו. ממש, משהו מפריע לו, רק לראות אותו. הם עשו לעצמם בתי קברות נוצריים, הם פתחו כנסיות, הם פתחו מאות חנויות חזיר בכל מדינה בישראל. והכי גרוע, הילדים שלהם מתחילים להגיע עכשיו כבר לגיל חתונה, כי כבר עברו 15 שנה, בעוד 5 שנים, הרבה מהגויים האלה, שאף אחד בכלל מהחילונים לא יודע שהם גויים, הרבה מהחילונים מהגויים האלה התחתנו עם אחינו, עם בני דודנו היהודים. ואז מה יקרה? איזה יהודי אחד שהתחתן עם איזה מרים אחת, או איזה רחל אחת, היא בכלל גויה. הוא בכלל חושב שאשתו ישראלית, בסדר, חילונים, אבל לפחות יהודיה, ככה הוא חושב. והילדים הם כולם גויים. הוא מגיע לשמיים, אומרים לו, חביבי, אתה אבוד וגלמוד. אין לך בנים, אין לך נכדים, הבאת גויים לעולם, אין לך כלום, אין לך חלק לעולם הבא. כל רגע מחייך היה עבירה. מה יעשה המסכן הזה? מה הוא יעשה? הוא יצעק, זה לא אני השם, זה הכנסת. הם הביאו אותם. למה הם הביאו אותם? כדי שהדתיים לא יתחזקו במדינה, שחס וחלילה לא יהיה קצת תורה בבתי הספר, או איזה ערוץ טלוויזיה שילמד קצת תורה. חס וחלילה. או שיצביעו לו עוד איזה 20 חברי כנסת דתיים שהם ישבו בכנסת, הם יפריעו לתוכניות. אז הלכו, הביאו המלאקים לתוך המדינה, על זה כבר התורה אמרה, מהרסייך ומחריבייך ממך יצאו. מהרסייך ומחריבייך, ראשי תיבות, המערך ורץ. רץ זה השם האורגינל שלהם. שם הם החליפו את זה למרץ. על שם האורגינל שלהם, בימים השחורים ביותר שהיה להם כוח, זה רץ. בימים של שולי ויוסי, שאיזבל, כן, הרב עובדיה אמר שגלגול של איזבל, אין לי בזה ספק. בכל אופן, הם עשו את הנזק הכי גדול. היום זה כבר התלמידים שלהם. אני, היה לי את הזכות, השם ריחם עליי וריחם עליהם, זכיתי להחזיר בתשובה בעל ואישה שהקימו את שינוי. הקימו את שינוי. פתחו, הם רשמו את שינוי כמפלגה והביאו תומי לפיד להיות במפלגה, ואחר כך הוא בעט בהם. כמובן, הוא לקח את כל התהילה, או שהם התפטרו, לא יודע בדיוק מה היה הסיפור שם, והיום הם חרדים לכל דבר. גרים פה באזור, והזוג הזה נהיו חרדים, ומקבלים הרבה איסורים בחיים שלהם, אבל לפחות הם חזרו בתשובה, והם מבינים, והם אנשים מטבעה, מסכנים, סתם תמימים. זה מה שכואב לי. אם האנשים האלה רואים את הדיסק הזה לפני 20 שנה, הם היו מקימים את שינוי, הם היו מקימים עוד מפלגה של חרדים. למה? ברגע שהם ראו הרצאה שניים, הם השתנו. מה אתה רואה? איזה עשיר שהתקמצן ולא תרם לפני 20 שנה, הוא השם. הוא השם שיש שינוי. הוא השם שחצי מיליון חילונים הצביעו בעד חזיר ובעד חילולי שבת. אם הוא היה נותן עוד 100 דולר בקמצנות שלו אז, הזוג הזה לא היה מגיע לאן שהגיע. אז זה הכל תלוי. כל ישראל ערבים זה לזה. אתה יודע מה הבסיס הפוליטי? הבסיס הפוליטי בישראל של מדינה יהודית, היה את משרד הדתות, דיברת על העלייה, ואין משרד הדתות. מה הסבירה שביצעו למשרד הדתות? במילא לא נתנו למשרד הדתות לעשות שום דבר, זה כבר היה. היה לך בסיס. כן. חוק החמץ, חוק החזיר, חוק הזה, שאין אותו כיום, כי אין את משרד הדתות. אין גוף הפתיחה. יפה מאוד. אז עכשיו אמרנו, אלה מחטיאי הרבים. יש עוד כמה דוגמאות של מחטיאי הרבים. למשל, די-ג'יי. די-ג'יי בברים, בדיסקוטקים. הדי-ג'יי האלה משמיעים מוזיקה של זימה, של זנות, כל מיני גויים, גויות, מילים, כללות, מטמאים את הנשמות של בני ישראל, בני ובנות ישראל. אלה שמוכרים סמים, אלה שמארגנים את המסיבות, אלה שהלהקות והדי-ג'יי בכל החתונות, שחקני כדורגל, המרגנים של כל מיני מופעי בידור שעושים את זה בחגים ובשבתות, כל אלה נופלים בקטגוריה של מחטיאי הרבים. מורה בבית ספר חילוני הוא מחטיא הרבים, כי הוא מלמד שהאדם בא מהקוף, והוא מלמד שהתורה זה סיפורי אלף לילה ולילה. זה נקרא מחטיאי הרבים. בגללו גודלים ילדים, כמו שהדור שלנו גדל, שחושבים שהתורה זה סתם סיפורים כמו קופיקו, דני דין, צ'יפופו. יש לך גם את אברהם ושרה. ככה מלמדים את הילדים הקטנים. אתם מבינים? אז הם גודלים, אז הם אומרים, מה אתה רוצה? כל זה זה סתם, זה tradition, זה תרבות. זה התרבות שלנו. הם לא מבינים שזה חיים ומוות, שזה האמת, תורה מלשון הורה שקיבלנו מבורא עולם, כי המורים שלהם, אלה במשרד החינוך,
כתבו תוכנית איך לאט לאט להעביר את כל היהודים על דתם, מה שלא הצליחו כל האימפריות והעמים במשך 2,000 שנה או 3,000 שנה. באו היהודים אלה צאצאי הערב רב, השתלטו על המדינה, הפכו את המדינה למדינה קומוניסטית ועקרו את הדת מכל פינה ופינה. זה נקרא מחטיאי הרבים. מה עונשם? אפילו שהם כבר רוצים,